מוקירה את הספורטאים המצטיינים, תושבי העיר נתניה לשנת 2019, זו השנה ה-12 ברציפות. ערב טוב לגברת מרים פיירברג עיקר, ראש העיר נתניה, ערב טוב לך. מר אבי בנביניסטי, סגן ראש מנהל הספורט במשרד התרבות והספורט, חבר המועצה מחזיק תיק הספורט מר ארז אבא. סגני ראש העיר, חברי מועצת העיר, מר סימון דוידסון, יושב ראש איגוד השחייה וחבר הוועד האולימפי הישראלי, מר ירון כהן, מנכ"ל העירייה, מר מוטי שאיבי, מנהל אגף הספורט, והכי הכי חשובים, ספורטאים וספורטאיות, מאמנים, מנהלי אגודות, משפחות. המטרות שלנו וליעדים שלנו, אז אני בטוח שאנחנו כל הספורטאים מעריכים את זה מאוד. שיהיה לנו לכולנו בהצלחה, כל אחד במטרות שלו. להיות חלק באירוע הוקרה והערכה לספורטאים ולספורטאיות על הישגים מרשימים בארץ ובעולם. בואו, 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 בוא